1983. שביתת המורים נמשכת ונמשכת. פאולה, חברתה של מקסין, אותה הכירה בלימודי התואר בכימיה באוניברסיטה העברית, מנצלת את השביתה, כדי לשכנע את מקסין ללכת לראיון באינטל, כי זה תפור עלייך. בסוף, מקסין משתכנעת. היא מגיעה לראיון אצל אהוד קפלן. בסיום הראיון, אהוד שואל את פאולה, את הכנת אותה לראיון, נכון? אמרת לה מה היא צריכה להגיד כדי שאני אהיה מרוצה? פאולה צוחקת ועונה, לא, זאת מקסין. מאוחר יותר, כשאהוד עובר על התפסים שמילאה מקסין בראיון, הוא רואה שהיא מילאה בקטגוריות הערכה העצמית 10 מתוך 10. לא נשאיר אתכם במתח, נגלה לכם שהוא קיבל אותה לעבודה. והשאר, איך אומרים? היסטוריה. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע. והיה ומישהו בא אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. השנה שנת 1995, ראש הממשלה יצחק רבין מעודד את ראש עיריית קריית גת לעזור בפיתוח העיר באמצעות הבאת מפעל גדול למקום. על אף שזה מהעבודה וזה מהליכוד, משנתו של הזקן ניצחה, מפריחים את השממה ומחליטים על הקמת מפעל אינטל בקריית גת.